שהאיש והאישה מזדווגים, דקות ספורות לפני שהבעל זורק את הזרע לאישה, הקדוש ברוך הוא קורא למלאך בשם לילה, ככה קוראים למלאך, ואומר לו, לך תביא לי רוח פלונית. מה שאני מספר לכם זה מה שהיה לכם. מי שפה בן 20 זה היה לו לפני 20 שנה. אומר לו, לך תביא לי רוח פלונית. הוא מביא את רוח פלונית, אומר המדרש, היא קורעת ומשתחווה למלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. ואומר לה הקדוש ברוך הוא, את נכנסת היום לכיפת זרע הזאת. אומר המדרש, היא בוכה, לא רוצה. אומרת לו, טוב לי בהיכל הנשמות, לא גן עדן. טוב לי בהיכל הנשמות, תשאיר אותי בהיכל הנשמות, אני רוצה להיות פה. שמא אני אחטא חס ושלום. אומר לה הקדוש ברוך הוא, אי אפשר, לכך נוצרת. כל המהות שלך, כל מה שבראתי אותך מששת ימי בראשית, זה שתגיעי לעולם הזה ותעבדי אותי ותשברי כל היצרים שלך, כל התאוות שלך, את הכל. רבותיי, והמלאך מכניס את הנשמה הזאת אותנו בכוח לתוך הבטן של האמא. וזה לא נגמר. באותם רגעים שהוא מכניס אותו לבטן של האמא, אומר לו, אני רוצה להראות לך משהו. מראה לו את גן עדן. צדיקים יושבים בעקותיהם בראשיהם ונהנים מזיו השכינה, תענוג ושעשוע שאין כמותו בעולם. אין אדם יכול לשער את גודל התענוג והעושר שהנשמה מקבל. אומר לו המלאך, אתה יודע מי אלה? אומר לו לא. אומר לו, דע לך, זה נשמות שהיו כמותך בבטן אמא, כמו שאתה עכשיו, ויצאו לאוויר העולם ושמרו תורה ומצוות ועבדו את הקדוש ברוך הוא שהוא מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, ועבדו אותו בכל ליבם וזכו להתענג מהאור העליון. שמגיע הערב, אומר המלאך, אני רוצה להראות לך עוד דבר, ומביא אותו לגיהנום ומראה לו את הרשעים בגיהנום, שמלאכי חבלה מכים אותם במכות של אש וצועקים וואי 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 וואי, וסובלים, ואין משגיח ואין מרחם, והם צועקים וצורכים שיוציאו אותם, הם לא יכולים לסבול, אבל אין מרחם, אין מרחם. ואומר לו, אתה יודע מי אלה? והוא אומר לו לא. הוא אומר לו, אלה האנשים שמרדו בקדוש ברוך הוא, שהלכו עם נשים, הלכו למועדונים, דרכו על התורה, חיללו את השבת, שכחו את התפילין, שכחו את טהרת המשפחה. ואז רבותיי, מראה לו איפה הוא אמור עוד 80-90 שנה להיקבר, ומכניס אותו לבטן אמו. מגיע עת הלידה, הוא אומר לו צא, אבל אומר לו לא יוצא, אני לא רוצה להיות את אלה שהראית לי בגיהנום. אומר לו תצא, אתה חייב לצאת, ונותן לו מכה ומוציא אותו בכוח. בגלל זה לאישה יש צירי לידה, הילד לא רוצה לצאת. למה לא רוצה לצאת? צא, מה טוב לך בפנים? מה? כשהוא יוצא, המלאך נותן לו מכה, הוא שוכח את הכל. בגלל זה אף אחד מאיתנו לא זוכר את כל הסוף. ואז רבותיי, הבן אדם ממשיך לחיות, עולה ועולה ומגיע לגיל 10 ו12 וגיל בר מצווה ו14 ו15, ורבותיי הוא מחלל שבת ולא מניח תפילין, היא הולכת חצי ערומה ומחטיאה את הרבים, הוא ממשיך ללכת עם נשים ולמועדונים ודורך על התורה, והקדוש ברוך הוא ממתין ומצפה ומחכה, אולי תעשה תשובה. אוי בני היקר, אוי בני היקר, אולי תעשה תשובה, אולי תעשה תשובה, אני ממתין ומצפה כל רגע. הרי שבן אדם הולך ברחוב ויש לו ניסיון, עוברת איזה אישה, בורא עולם מסתכל, אומר בני, בשבילי תעמוד בניסיון, ואם הוא לא עומד בניסיון, איזה ביזיון לבורא יתברך בר מינן השם ירחם. והקדוש ברוך הוא ממתין,
להבין, אבל מגיע גיל 20 והוא ממשיך לכתוב. מגיע גיל 30 והוא עדיין מחלל שבת, לא מניח תפילין, בועל נידות. והוא ממשיך ועולה, ממשיך ועולה, מגיע לגיל 40, לא נותן מעשות, לא מניח תפילין, לא שומר שבת, לא מתפלל 3 תפילות ביום. אבל הקדוש ברוך הוא עדיין ממתין ומצפה, אולי יעשה תשובה. אוי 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 אוי. מגיע גיל 50, כבר שערות לבנות, נותנים לו רמז בשמיים, אתה עומד למות, תעשה תשובה. והקדוש ברוך הוא ממתין, הוא מצפה, אבל הוא ממשיך לכתוב וממשיך לכתוב. הוא כבר מוליד ילדים שממשיכים לכתוב, הילדים האלה גם מביאים ילדים שממשיכים לכתוב. שושלת נגד הבורא יתברך. מגיע גיל 60 וכולו מקומט וצומק, ובורא עולם מזהיר אותו, אתה עומד למות, תעשה תשובה, אתה מגיע לעולם, תיזהר, כדאי לך להיזהר. אבל אוי אוי אוי, ממשיך כבר, והוא ממשיך וממשיך. גיל 70 ממשיך עם הדרך הרעה, כבר לא משתנה. מגיע לגיל 80 ואז לילה אחד הוא מרגיש שאוי ואבוי, כבר לא מרגיש טוב. באה המשפחה ולוקחת אותו לבית חולים. בבית חולים שמים אותו על המיטה ואומרים למשפחה, עוד שעה שעתיים הוא עומד למות, כדאי לכם להיפרד ממנו. שישיר איזה צבא, הוא עומד למות 80 שנה והוא ככה בשניות. ואז מתגלה לאותו בן אדם המלאך שהיה איתו בעת הלידה, ואומר לו המלאך, אתה זוכר מי אני? אתה יודע מי אני? אומר לו, אני זוכר, אתה היית איתי בבטן אמי, עכשיו אני נזכר בהכל. למה לא באת לי כל הימים, כל 80 שנה? למה באת עכשיו? אומר לו המלאך, עכשיו באתי להוציא אותך מהעולם הזה. ואז אומר המדרש הקדוש שהוא בוכה ושואג מסוף העולם ועד סופו, ואין המשפחה שומעת. וברגע שהוא נפטר מן העולם, אומר לו המלאך, עכשיו אתה צריך לתת דין וחשבון לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא.